בוא נמשיך לקובץ של סינגלים, של תרגול סינגל. הסינגל הראשון, כמו שתרגלנו בהתחלה, הוא סינגל רצוף, אינסופי, לא מוגבל למספרים, כל הזמן. תרגול של שעות. אנחנו כאן נגביל אותו למספרים. אוקיי? התרגול הראשון יהיה 3. 3-3. במה שידוע, מה שמפורסם, זה הטריולות, שזה 3 לכל צד. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. טריולות, עם הדגשים. סינגל רצוף, רק עם הדגשים באמצע, שמשהו הופך לזה לטריולות. בדיוק. ומה שאני כאן מתרגל וממליץ לתרגל, זה יותר... לכל כיוון עם הצירות, זאת אומרת 3 לימין, 3 לשמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. ונעבור ל-4 מכות, שזה 4 מכות לכל צד, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין. ונעבור ל-5 מכות, עוד פעם, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, לכל כיוון. כן. כמובן שאפשר לתרגל שתי חמישיות לימין, חמישייה לשמאל, שתי חמישיות לשמאל, חמישייה לימין, בסגנון הזה. או הפוך. עכשיו, יש גם את החמישיות הרצופות, שזה 5 מכות בלי עצירה, שזה הולך ככה. מאוד מומלץ לעשות את זה על שתי פדים, זאת אומרת, 5 לכל צד, מתהפך. 5 לכל צד, מתהפך. מאוד... זה טוב לתנועה, זה קשה, פיזית זה קשה. אם אין שתי פדים, על פלור וסנר. כן, על סט. אני חסיד של אימונים על פדים, אני מאוד אוהב להתאמן על פדים. אבל חשוב להתאמן על סט כמובן. רואים. ונעבור ל-6 מכות. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ונעבור ל-7 מכות. תשמע, ממש טוב. תודה רבה. ונעבור ל-7 מכות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה הקובץ סינגל, עד לפה. אפשר להמשיך כמובן ל-9 מכות, 11 מכות, אתה יודע, זה ממשיך בזוגות, בזוגות. אפשר להתקדם גם כמו שעשינו כאן, 3, 4, 5, 6, 7. האמת היא שהתחלנו באינסופי, אז זה כבר אומר. כן. על הכיפק. על הכיפק. ונעבור לדאבלים? כן. דאבלים מתחיל, מבחינתי, ברף. למה? כי ברף אנחנו עושים 2 באחד הידיים, אוקיי? אז זה לא ככה. התרגיל הראשון שמתחיל את תרגול הדאבלים מבחינתי זה רף. 2 ביד שמאל, 1 ביד ימין. 2 ביד ימין, 1 ביד שמאל. שאלה קטנה לגבי הרף, לפני שאתה ממשיך הלאה, לגבי כל הדאבלים כאלו, שזה ממש משפחה שלמה. שאתה נותן שתי מכות, זה נראה כאילו, זה נשמע כאילו, אני בוודאי אתה לא מקפיץ, אבל זה נשמע כאילו אתה מקפיץ. זה בא בשליטה כמובן. כן. זאת אומרת שאתה יכול לעשות את זה גם לברך, מקום שלא מקפיץ. תראה, זה הדגמה, זה שוב פעם תלוי על זה שאתה משחרר ולוקח.
זה לא אותו בסיס? כן, כן, בהחלט. תלוי, אתה יודע, בקטע של ה... נשמע כמו רם, רם, נשמע כמו... כן, זה סגור, זה סגור. כן. זה יותר בדרדור. זה דרדור, כן. זה גם סוג של רף. זה מה עשה הרף המקורי, זה... זה ג'אז. כן, זה הרף המקורי, הרף הפתוח הוא יותר קשה לתרגול, כי צריך להביא ממש, להביא דאבל. להביא דיוק. כן, להביא דיוק. התרגיל השני יהיה 4 מכות, 2 בכל יד, 2 ביד ימין, 2 ביד שמאל, והפוך. 2 ביד שמאל, 2 ביד ימין, זה ילך ככה. תרגיל מגניב, מאוד אוהב את התרגיל הזה. ויש לנו 5 כמו בסינגלים. זה הולך ועולה. 3, 4 עשינו, עכשיו 5. 2, 4, 5. 2, 4, 5. 5 לצד ימין, 5 לצד שמאל. זה הפופולרי, זה מה שמשתמשים איתו. כן, זה החמישיות הפופולרי. גם אני משתמש בו. אני לא משתמש בסינגל כשאני עושה את זה. סינגל אני מתאמן לזה יותר, אבל לא משתמש בזה. יותר לאימון. יש וגם... הרבה רוקיסטים שעושים, למשל במצילות, אם הם עושים טכניקה, זו טכניקה מאוד פשוטה, אני אישית לא אוהב אותה, אבל היא מאוד פופולרית, כאילו, הם מנגנים קצב, ואז זה זה. זה אותו חמש, זה אותו חמישיות כמו שעכשיו הראית, כאילו, 2, 2, 1, 2, 2, 1. נכון. כאילו, טק. נכון. נכון. נכון מאוד. עכשיו בחמישיות האלה גם יש, יש רצף, אפשר לעשות אותם רצוף בדאבלים. ונעבור לשש מכות, שזה 2, 4, 6, ולהפוך, 2, 4, 6, תמיד זה לימין ותמיד זה לשמאל. וכאן יש לנו את ההפתעה. מה זה הפתעה? אנחנו נעשה טריולות, טריולות רצופות של סינגל. בסינגל. ונהפוך את זה לדאבל, שזה למעשה השש. זה הדאבל? זה הדאבל, אבל בשישיות. אם אנחנו נעשה את זה בסגור לכל צד שש, זה יוצא. אז לקחת מכל מכה של הטריולה, הפכת אותה בעצם לדאבל. נכון, ואז יוצא טריולות בדאבלים. סקסטולות למעשה, במהירות. אז בוא נסביר את זה לקהל הרחב. זאת אומרת שאתה תביא במקום אני 1, טה, טה, טו, טה, טה. זה יהיה 1, טה, טה, טו, טה, טה. בדיוק. בדיוק. ונעבור לשבע מכות. 2, 4, 6. 7 והפוך 2 4 6 7 זה הקובץ של הדאבלים. כן. שמע מאוד מאוד מורחב, מאוד מגניב. טוב, זה גם בואו נעבור לפלם דידל, שזה הסדה החשובה ברשימה. אוקיי, פלם דידל בנוי מפלם ופרדידל. זה הולך ככה. פלם, שמאל, ימין, ימין. פלם, ימין, שמאל, שמאל. יותר לאט. פלם, שמאל, ימין, ימין. פלם, ימין, שמאל, שמאל. ודאי. אחד התרגילים המסובכים, מאוד מומלץ לתרגול. אוקיי, okay.